נפתח לו פתאום הלב, הוא שיב שער, הוא עוד בישיבות, והוא חי את זה, פשוט, אתה יודע, נכנס לעולם הזה של ה... זה, אתה יודע, אברך דיאל, חצי עסקן, מכירים את זה, בבא כולל, מטריקים את הפיסר, אחרי זה לאברכים, מביא חלב, מביא גבינות, מביא זה, אחרי שאתה יודע מה זה לעבוד. לא כולם. זה, כאילו, כבר לא בלימוד, מה שנקרא. אז הוא נכנס לקטע של ועד בית, אתה יודע, הוא מרגיש חווה, זה כמו בחורי ישיבה, כי יש דעה, הרב, אני מציתי בעולם הישיבות. בן 16, כן? אני פורש, אני פורש. אני יוצא לעולם. לאן הוא יוצא לעולם? שליח פיצה. אם הוא מקבל קידום גם לשוארמה, אם הוא מקבל קידום, הוא עונה טלפונים. אתה מרגיש כאילו הוא נתניהו. כן. כן, אזרח יקר, מה אני שם לך בלאפה? אתה רוצה עם אמבה או... יפה. עם שיפקה? מצוין. בדרך אליכם, אבל מהר. הוא מרגיש נתניהו, אתה יודע, על הקו. רבותיי יקרים, יצא לעולם הגדול, אתה רואה אותו ככה, זה עם מכנסיים צמודות וזה בלורית של אדמו"ר מקלמנטינה, גידה כזה, איזה שתיל באמצע. זה הצלחה מסחררת, שמע, אתה רואה ביל גייטס בטעות? לא, אני בדרך, נוסע אליו, להכות לו את הנעליים. בגיטס, בזמן שהאברכים, חביבי, חיים טוב, כמה אברכים רזים אתם מכירים, חבר'ה? אם הוא רזה, הוא בתענית, בסיגופים, אין דבר כזה שאין לו. לא מגיע לאברך, ספרדי בטוח אין, בכולל הוא משמין. כל שנייה בא מישהו עם בורקס. רבותיי, עברתי טסט, הודיה. מאיר בן פלפורה, תעשו ברכות. בא פתאום מישהו בצים ונקנקיות, הושע בן בארי. פתאום בא מישהו, חבר'ה, סעודת הודיה, מה קרה, חמתי נפטרה, בואו, עכשיו שימו, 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 שימו. שימו, סעודות, חבל על הזמן. גם אשכנזים יש להם, אחד בא ואומר, חבר'ה, הבאתי קרקר. אתם מראים את הקרקר, יוצא קמח, תכירו, זה קרקר. זה קרקר שהחזוניש מכר במכירת חמץ, שהוא היה לרב של קוממיות. אבא ישראל, כל יום חג, לך לבית כנסת ספרדים, תמיד יש ריח של פול. בית כנסת ספרדים זה שתמריח של מסעדות עם השמן זית של הדלקת דורות של רבי מאיר בעל הנס, אתה מרגיש שנכנסת להילולה של רבי יעקב אבוחצירא במצרים. אצל האשכנזים, תמיד הגבאי עם ריח של דגים ביד. תמיד, יש לו ריח קבוע של דגים ביד. עוד כבר נכנס בזה. אוי, שום כסף. תנו לו, תנו לו. הוא מתאמץ פה, הוא מתאמץ, חבר'ה. אני אעשה את זה בשביל שיפר, כן, אני אעשה את זה בשביל שיפר, אני אעשה את זה. סיברתי פעם, כשהגעתי פעם אחת לכנסת אשכנזים בסעודה השלישית, בחורף, הכל סגור, אתה פותח את הדלת, פתאום פאח, נכנס גל של ים סוף, מלא של דגים, אתה רואה כל מיני דגים במלא מלא צבעים, ואתה בדוק שהדגים האלה לא מהמאה האחרונה, זה מהמאה הקודמת. יש שם דג עם חותמת של איכילוב, והדג השני מדבר, תגיד לי, תן ביס, תן ביס, ניפגש בטרם איכילוב, תן ביס. ובדיוק הגבאי שמוזק את הדגים, קלט אותי. בואי עם הדגים ביד, עושה לי שולם הרב גלאזר, גוצ'אבס, אני עושה לו גוצ'אבס, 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 גוצ'אבס. להמשיך? להמשיך, להמשיך. אתה נושם טוב, סיטואציה דופק, בסדר? ואז אני, לא נעים לי, הוא בא אליי, גוצ'אבס, ואז אני ואז אני מנגב על הריפוד של הבית הכנסת. והגבה יושב, זה לא אני, הוא גרמה, אני גרמי, ניסים גרמה. חשבתי שהתפטרתי מהריח עד שמגיע מהיריב שמע ישראל, שמע, ואז יוצאת נשמתו באחד, שמישהו עובד. עשיתי את זה שלא תשים לב, כן, אבל עצמת לב בסוף. שיפר שלום יקח, האיש שלא ידע צחוק מהו. בקיצור, שמתם לב, זה וריאנט חדש. זה לא, אין את הודעה. אין, עכשיו זה. אין זוכר את השוט הזה. זה וריאנט חדש, חבר'ה. זה עם האומיקרון הגיע גם הצחוק משיפר. שיפר קרון.
זה נגיף עם קרוקס, בגיד זו נמשיך הלאה. שיר הלאה. שיפר קרון, קרוקס, יפה. דורש כתרי קרוקס. רבוי סי. מראי ורבי סי. נו, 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 ליצונוס, ליצונוס, נו, ליצונוס, ליצונוס, ליצונוס. כובד ראש, קצת כובד ראש. בכל זאת פורי. כי יודע, שנכנס עוד מר בשמחו. מי הביא את המצווה הזאת לפה? אוי לוס. ברשו סתר. כאילו נבל, כאילו. כאילו שמחה ברשו, נבל ברשו סתר. טוב. איי, אבל צריך כנס, אין לו, בפני שאני אגיע לנישה, תקבל את זה, וזה שרת ורד, יש עוד, דרך אגב, זה מפעיל אנשים שם בפריפריה. וקיצור, האמת שבני ברק יותר קולטים את הקטע של האכילות. קיצור, תמשיך הלאה. שיבר, מה נשמע? אני יכול להמשיך, כן? בואי, סי, עכשיו תשמעו טוב. אז מה סיכמנו? שפורים... אני פוחד דבר, כאילו, אני אומר, מה? רק אני אשפריץ לי על הקפה, בסדר? איזה פרסי אחד. בואו נראה אם אתה עומד בזה עכשיו. רבותיי, אנחנו עושים לו מבחן בשידור חי, אה? בסולם 8:30. פרסי אחד. היה כמה פרסים, היה רעב בפרס. פרסים, רעב. כן. איזה מעלה. רעב בפרס. כולם עומדים, מעקולים אותו, שורה. מה פירוש? עומדים בשורה. מה פירוש? שורה. לא מביא שורה? שורה. כמו שזה שורה. עכשיו יש רעב, ופתחו את המכולת. צריכים לפתוח את המכולת, הודיעו שיפתחו את המכולת בשעה 4, לחלק קצת לחם. וכל הפרסים, בבא ג'ונה, תפתח בבא, בטן נדבק בדם, בטן מקרקר, תפתח בבא. פתאום בא איזה פרסי אחד קטן, עם כובע גרי ושפם. ומנגן לעצמו, פשוטו, אבל אשכון, בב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 
כמו פה, נפסו אותו, פירקו אותו מכות. הוא עם הכל, מה אתם עושים אותי? כואב לי בבא! פירקו אותו מכות. פירקו אותו לגמרי, הלך לשורות פרות גלב. איפה עשו איך טוב? כן, בטח. וגיצר, כן, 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 רק סוג שזה, רק תנשום רק סתם זה, כן, כן. טוב מאוד, יפה מאוד. עד כאן מובן העסק, כן? בורח בשביל השני אמר, אני עושה להם מה קוראים אותו תרגיל. אז הוא הלך עם מקום כאן, בולום, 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 טו-דו-דו-דו-דו-דו, טו-דו-דו-דו-דו. תפסו, מה אני רוצה? עוד פעם עושים ניבל הזה, תפוס אותו מהם! תפסו אותו מהם, בוא פה, פירקו אותו מהכל. עוד פעם אחורה, עוד פעם, טו-דו-דו. תפסו אותו, פירקו אותו, אמר חבר'ה. עוד מכה אחת, אני לא פותח את המכולת היום.
איי, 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 תנו לכפיים, הוא שחק קצת, אבל הוא יחזיק מעמד, יואו. אני יכול להיות בנוע שאיבר עומד בניסיון, טוב, עזר השם, בינתיים, בינתיים. אתה רוצה עוד אחת? אני לא מחזיק את עצמי, אני רק... אני מצחיק, אני צוחק. הבנתי, כאילו... לא, משהו. כאילו, אני אין שליטה על זה, כאילו. אין שליטה. הבנתי, בסדר, בסדר. לא, לא, אבל אני אשתה... שיפור. הבנתי. אתה לי תאי עושה חסידי שופיך? הבנתי, הבנתי. הקפוצ'ון זה מה, לי תאים או מה חסידים? ירידה סדורס, אה, איזה הגדורס, אה, אה, ירידה סדורס, אה, איזה איש, איזה איש. רבותיי, אני כאן בלוויין, פה מודיע בפומבי. יש כאן בחור בשם שיפר, יהודה שיפר. אנחנו רוצים שהוא יתחתן, חבר'ה. ויגור לידינו, אבל בבנרק, שלא לא רחוק. אפשר לקחת אותו חודש, חודשיים, ולהחזיר אותו אחר כך, אנחנו רוצים אותו. אז צריך להודיע על הרבים. מי שמכיר בחורה שרוצה לצחוק, בחורה שאוהבת קרוקס, בחורה... שבת חסידס עם ירידה סדירס. יש בה בחור מקסים, חיוכו מקפיץ, התינוק... תן לי סייר בגלל. התינוק בהריסה לא יפסיק לקפוץ. לא יפסיק לקפוץ. רואים תינוקות ואם יהיה תאומית, אתה... הוא יורד, עולה, עולה קרה. אבוי סי, יהודה שיפר, בעזר השם יתברך. זה השידוח הבא, אי רצון, סימן טועי, ומה זה טועי בקרוב מאוד, בעזר השם יתברך. מה זה טועי, מה זה טועי, מה זה טועי? הרי יהודה, וחוצו יציר לשלום היים, כבוב אבל סונסון וכו, בבוי שמחו, כבוב אבל חוסון וכוין כאלו. אלא נא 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 נא. מה קדמי את שיפר בחופה? כאילו איזה... כאילו ראית כמה השקעתי עליך, לא צריך להגדור, חובב גם... בסדר, גמור, יפה, כל הכבוד. אני מדבר, כן, מדבר בחובב, בסדר קידושין, פתאום שיפר מסתכל, לקחת את זה. הקלה לא מבינה מה קורה, פתאום חייתם לו, פתאום עם היין. נו לו כפיים, חבר'ה, הוא נשמע לגמרי. איי, איי.